שלום לכולם. דבורה מנהלת בית אלן, נעים מאוד. נעים מאוד. ברוך שובך לאורת הפרידה. קיבלנו את התלמידים בצורה ככה חגיגית, עם מוזיקת רקע, כבן הרחב של המגמות שקיימות בבית הספר. חבר'ה, אני אגיד לך את האמת, אני מתרגש, כאילו... בגלל זה אני מספר לך את המצב על היום. היום זה כיתות גיל ודווקא. שם הייתה הכיתה. זה המקום שלמדת בו. הדף המכונות. כשאתה תיכנס לכיתות, אולי אתה תראה קצת דברים. חסר פה את הריח של השמן של המחרטות. כל הכיתות האלה היו מלאות במחרטות וקרסומות. זאת אומרת, המקום הזה היה ספריית בית הספר. כל המרחב היה מלא בספרים, מדפים וכו'. זה הפך להיות למרכז ליזמות ולחדשנות. בוקר טוב לכולם. אנחנו שמחים, נרגשים, בכבוד לנו לארח את מפכ"ל המשטרה. תשמעו, אני חייב לציין, אני מאוד נרגש להיות פה, כי חלפו למעלה מ-30 שנה. אני למדתי פה, זה היה השנה הראשונה שפיתחו את מכניקה עדינה, זה נקרא, הכניסו בפעם הראשונה את המחשבי CNC. אנחנו בעידן הקורונה, אז תשמרו על עצמכם, זה יום ראשון של תחילת שנת הלימודים. הרבה דברים פיתחתי בזכות הידע הטכנולוגי וגם האלקטרוני, שככה היה מסביב, בנושא של פיתוח מערכות נוספות, אם זה נושא של כל מיני אמצעי ירי חי או אמצעי על הרג, ציוד מיגון לשוטרים, מגני צוואר. זה לך. לרנץ יעקב קובי שבתאי, מזכרת קטנה מביקורך, לרגל פתיחת שנת הלימודים תשפ"ב, בבית הספר בו סיימת את לימודיך לפני 39 שנים. חברים, שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. תודה רבה. טיול שעשינו פה באזור נחל, באזור לחי.